Georgia, Georgia, the whole day through, just an old sweet song keeps Georgia on my mind. I said, Georgia, בשנה הראשונה רצתי במעגלים מסביב לבניין. אני פרקתי את כל האנרגיה שהייתה לי. כשהגעתי לכאן, אז שנה שלמה פשוט הייתי בחדר מחשבים ושיחקתי עם משחקי מחשב מפגרים. זה היה מין תרפיה בשבילי. לקח לי המון זמן להבין שכל מה שאני עושה זה באמת למידה. אנחנו קהילה, אנחנו מכבדים אחד את השני בתור בני אדם, כל אחד שווה לכל אחד אחר, וזה לא הוא לא צריך להרוויח את זה, הוא לא צריך לקבל ציון מסוים או להתעסק בפעילות מסוימת כדי להרוויח את זה. זה אהבת חינם. בית הספר הדמוקרטי סדברי ירושלים נוסד בשנת 2002. בבית הספר לומדים כ-95 תלמידים מגיל 5 עד גיל 18 ללא חלוקה לכיתות. בית הספר פועל על פי מודל סדברי ואלי. בתי ספר רבים פועלים על פי מודל זה ברחבי העולם זה עשרות שנים. שמי נתנאל מאיר, הגעתי בכיתה ה', אני תלמיד י"ב עכשיו, אני מסיים השנה ואני הולך שנה הבאה למכינה קדם צבאית בבית ישראל. פה באמת נותנים לך חופש מוחלט ואומרים לך תעשה את מה שטוב לך ומה שאתה אוהב וכאילו תעקוב אחרי מה שמעניין אותך ואומרים לנו אנחנו מאמינים בכם, אנחנו נותנים לכם את החופש הזה כי אנחנו יודעים שתצליחו, כי אנחנו יודעים שאם תיחשפו לזה אתם תמצאו את מה שטוב לכם ואתם תבינו מה אתם צריכים, או אפילו אם לא תעשו את מה שטוב לכם ותיכשלו אתם תלמדו מהטעויות שלכם. כשאני באה לבית ספר אני משחק הרבה עם הדבר הזה, עם הפוגוסטיק, והשיא שלי הוא 11,052 בערך. אני מאוד אוהב להשתמש במחשבים, לא בעיקר במשחקים, אבל ללמוד פקודות ודברים כאלה. עכשיו, בזכות כל המשחקים, אני התחלתי בבית שלי להכין משחקים משלי. אנחנו עשינו סרטון, רואים בסרטון שאנחנו בונים את זה, ואז אנחנו עשינו כזה מונטאז', כאילו טיימלאפס, ושמנו מוזיקה ברקע. בא לי ללמוד את זה, אני עושה את זה. בא לי לשחק על מחשב, אני עושה את זה, וזה... ואין שם מישהו שיגיד לך שזה לא נכון או לא אחראי. היינו משחקים הרבה בחוץ, והיינו כזה משחקים תופסת וכבוש את הדגל, והיינו צריכים לפתח פתאום כל מיני טקטיקות, כי היינו משחקים את זה כל היום. התחלנו לחפש באינטרנט על כל מיני טקטיקות שנלמד לזחול יותר טוב, וכל מיני דברים כאלה. במקום אחר לא היו מאפשרים לי את החוויה הזאת. היו אומרים לי שהדרך שלי ללמוד טקטיקה כביכול זה בשיעור, מול לוח. התחלתי להתעניין במשחק, ופשוט התאהבתי בזה. היה פיטר פן, הייתי מייקל. הייתי ממש חמוד עם דובי. התחלנו כל מיני חזרות ובנינו את הסט, ואחרי כמה זמן גם התחלתי לביים הצגות, ומשם זה התפתח. חיפשו מורה לבית ספר או מורה שילמד אימפרוביזציה. פנו אליי ולעוד חבר שלי, ויאללה, אמרנו ניקח את זה, נעשה את זה. כל שבוע אני כאילו התרגשתי כדי להביא חומר, לראות מה הכיתה יחשבו על זה, ובחיים לא הייתי צריך להתעסק עם ענייני משמעת, להגיד להם לבוא, לחפש אותם. אנחנו לומדות עכשיו לשון לבגרות, שתהיה לנו עוד חודשיים בערך. חודשיים. יש לי מורה שבא מחוץ ומלמד שיעור פעם בשבוע,
ואז נתנו שיעור הבית. כאילו אנחנו יזמנו את הכל, וזה אנחנו עשינו את השיעור. היא לומדת לבד. אמרו לי שאני בן אדם אוטודידקט. אני אוהבת ללמוד רק לבד. יש לי את כל הסיכומים ואני מלמדת את עצמי. אם יש לי שאלה, אני פונה לאחד המורים, אבל לשבת בשיעור מוציא אותי מדעתי. אני לא יכולה ללמוד לבד, אני ההפך. קוראים לי תהילה, אני בת 17, הגעתי לבית ספר לפני 8 שנים נראה לי, ואני עומדת לסיים השנה. הייתי באה כל בוקר לבית ספר, נשמע קצת מצחיק, ופשוט לקחת דף ומציירת ציורי אנימות. ועם הזמן כאילו רציתי לעבור למשהו יותר רציני, אז התחלתי לצייר דברים יותר ריאליסטיים, ובבית ספר כאילו היה לי את המקום לעשות את זה מעבר לחומרים, היה לי כאילו את המרווח הזה לעשות את זה. ומשם המליצו לי על מגמת אומנות שיש במוזיאון ישראל, שבה אני לומדת כבר 3 שנים. יש בבית ספר את הגישה הזאת שאומרת שכל מה שתעשה זה בסדר וכל מה שאתה עושה זה למידה. אחד הדברים המדהימים בבית ספר זה שאין כאן אלימות בכלל. יש כאן משהו מאוד רגוע ומאוד נינוח, ומה שגורם לזה זה לדעתי הוועדה לזכויות הפרט. אם ילדים משחקים ולפעמים המשחק יכול להגיע לאיזה מקום בעייתי, ילד מרמה, ילד מתחיל להעליב ילד אחר, הילד השני יודע שהוא מוגן על ידי הבית ספר. הוא לא צריך להגיע למצב של אלימות, הוא יכול לקחת פשוט טופס תביעה, למלא אותו. זה מגיע לוועדה והוועדה פשוט מטפלת בזה. תראו האירוע, משה, הדר ודניאל השתוללו מאוד, משה והדר רצו ממש מהר. מה שקרה, אני ומה ששיחקנו, אנחנו רצנו כן, לא הפלנו אף אחד, לא היה שם כמעט אף אחד, באמת. דברים כמו שוויון, כבוד, אמון, כל הערכים האלה שהבית ספר דוגל בהם, בלי הוועדה הזאת, הם רק ערכים. אספה זה הפרלמנט שלנו, המקום שבו מחליטים על חוקים. כל חבר קהילת בית הספר יכול לבוא לאספה ולהצביע. בנוגע לחוקים השונים, להשעיות, לדברים שבאמת כאילו מהווים את הלב של הבית ספר, באמת משפיעים על חיי היום-יום כאן. קוראים לי גבריאלה, אני בת 17, אני בכיתה י"ב והתחלתי כאן בסדברי בכיתה ט'. בשנה הבאה אני אהיה במכינה קדם צבאית. כל בוקר כשמגיעים לבית ספר זה פשוט תענוג לבוא לפה, כל אחד חיבוקים ונשיקות, ואחרי היום, אפילו אם זה לא סוף שבוע, כולם שמחים לראות אותך. כמובן שכיף לי לראות את החברים שלי, אבל יש ילדה אחת בת 14 שאני כל בוקר, אני תמיד מחפשת אותה ראשונה, כזה, אני יוצאת לחיבוק, וככה אני מתחילה את היום שלי, לא משנה מה. הצוות פה הוא כל כך מיוחד. הם אנשים שבאמת באים כל בוקר לעבודה שלהם ומאוהבים את מה שהם עושים. הם באמת מאמינים בחינוך הזה, הם מאמינים בפילוסופיה, הם מאמינים במה שאנחנו עושים כאן, ויותר מזה הם מאמינים בנו, בתלמידים. אני עכשיו פקידת נוכחות, שזה אומר שאני אחראית לוודאות שכל אחד מגיע לבית ספר, נשאר 5 שעות. פשוט לדאוג שיש כאן קהילה, בגלל שבלי אנשים אנחנו כלום.
אני אף פעם לא הייתי טובה בכיתה. אף פעם לא עשיתי שיעורי בית, תמיד ברחתי ממבחנים, ובאיזשהו שלב כולם ויתרו לי. אז באיזשהו מקום גם ויתרתי לעצמי. וכאן באמת הבנתי הגדרתי לעצמי מחדש מה זה למידה. אני יכולה להסתובב ברחוב ולראות את הבגדים של אנשים ולהבין איך הכינו את הבגד הזה, וזה למידה. קוראים לי קלה ספיר, אני בת 21, למדתי בבית ספר 6 שנים. כשסיימתי ללמוד, התגייסתי מיד ושירתתי 2 בצבא. עכשיו אני עובדת בגיוס כספים ביחסי ציבור לכל מיני ארגונים, ואני מקווה להתחיל לימודי מוזיקה בתחילת שנת הלימודים הקרובה. אני מרגישה שבית ספר נתן לי את ההיכרות עם עצמי ואת ההיכרות עם התהליך של חיפוש עצמי. מאוד לימד אותי לסמוך על עצמי, לדעת שאין סמכות יותר טובה לחיים שלי ממני. כשהתקרבתי לסוף השירות הצבאי והייתי צריכה שוב לקבל החלטות לגבי החיים שלי, מה הולך להיות הדבר הבא. מצד אחד זה היה מאוד מפחיד, אבל מצד אחר הרגשתי שהגעתי לזה מוכנה הרבה יותר מה שרוב האנשים זוכים להגיע. כי חוויתי את זה כבר, הייתי בבית ספר, הזמן שלי היה שייך לי, לא הייתי צריכה לענות על צרכים של אף אחד אחר או רצונות של אף אחד אחר. אין לי ספק שאני אשלח את הילדים שלי ללמוד בבית ספר כזה. זה גם משהו שאני מבהירה לבני הזוג שלי בשלבים מאוד לא מתאימים, אבל כאילו אין סיכוי שאני אמנע מהילד שלי את החוויה של הלימודים כאן. כך ברא אותך הטבע, נמצא דמיון מחשבה חופשית, אז תן לזה לגדול מההתחלה. בבקשה, כי כך ברא אותך הטבע, ימצא דמיון מחשבה חופשית, אז תן לזה לגדול מההתחלה. בבקשה, אל תנסה להילחם בזה, אל תנסה